אוקיי. טוב, זה נושא חם מאוד בימים האלה, כמו כל הנושאים שאנחנו מדברים כאן היום. הרפורמה המשפטית, היבטים חברתיים וביטחוניים. אני מבקש עכשיו להזמין אל הבמה את מי שהשתתפו בפאנל בדקות הקרובות. תחילה את המראיינת הדוקטור עידית שפרן גיטלמן, חוקרת בכירה במכון למחקרי ביטחון לאומי, בבקשה. ואת חברי הפאנל, אלוף משנה במילואים, עורכת דין פנינה שרביט ברוך, חוקרת בכירה וראש התוכנית למשפט וביטחון לאומי, המכון למחקרי ביטחון לאומי, בבקשה. פרופסור מוחמד ווטד, חוקר בכיר, המכון למחקרי ביטחון לאומי, פרופסור. והפרופסור יפעת ביטון, נשיאת המכללה האקדמית אחווה, מצטרפת אלינו. גבירותיי, אדוני, הבמה שלכם. אז אנחנו באמת קראנו למושב הרפורמה במערכת המשפט והיבטים חברתיים וביטחוניים שלה, ואני מרשה לעצמי להוסיף גם היבטים משטריים, דמוקרטיים, לא רק כדי להתאים לשלושת המשתתפים, אלא כי אני באמת חושבת שאנחנו בהצטלבות בצומת שמשלבת שלושה היבטים. אחד קשור באמת במבנה הדמוקרטי, המשטרי, לא סתם אנחנו משחקים בינינו בין המילים רפורמה משפטית להפיכה שלטונית. ההיבט השני הוא המארג, אולי אפילו החוסן החברתי, מה ההשלכות של הרפורמה והיוזמות עושים אליה, ולבסוף ואולי מההתחלה ההיבטים הביטחוניים שמושפעים מהחקיקה. אז נתחיל איתך אולי מוחמד. נדמה שבשבועות האחרונים כל אזרחית יודעת להגיד פסקת התגברות ברוב של 61, רוב קואליציוני בוועדה לבחירת שופטים, אולי גם חוק יסוד חקיקה, וברקע דיבורים על הידברות ומתווה הנשיא, אבל נדמה לי שזו תהיה טעות לדון ברפורמה המשפטית במנותק מהקשרה הרחב, כאילו אנחנו מדברים על איזו מדינה עקרונית ולא על המדינה שלנו ועל הממשלה שלנו וההקשרים שבה, ונדמה לי שזה יום מאוד משמעותי לדבר עליו. וככה, הייתי רוצה לקבל את נקודת המבט שלך, תכניס אותנו לקונטקסט שלך, מה מטריד, מה החשש הגדול, האם זה באמת רק השינוי של המערכת המשפטית, או שיש פה איזה חשש שהוא ממוקד יותר במציאות שאנחנו מדברים בה היום במדינת ישראל? תודה לשאלה ותודה לבמה. החשש לא תמון בפרטים של מה שמכונה הרפורמה. על הפרטים תמיד אפשר לדבר, על הפרטים תמיד דיברו ותמיד התווכחו, גם באקדמיה וגם בחוץ לאקדמיה. החשש הוא מהרצון לשים את כל הכוח השלטוני בידי רשות אחת, שזו הממשלה, שבלאו הכי יש לה כוח שלטוני עצום, ששולטת גם ככה ברשות המחוקקת במדינת ישראל בהיעדר הפרדה בין שתי הרשויות, ותוך כדי כך לקחת את אותה רשות שגם ככה היא חלשה מבחינה נורמטיבית, גם מבחינת חוק יסוד לא משוריין שיש לחוק יסוד השפיטה, גם מבחינה תקציבית, אפילו הוועדה למינוי שופטים, מי שעומד בראשה זה נציג של רשות המבצעת, שר המשפטים, ולהצמיד לה אקדח לרקה ולומר לה את הדבר הבא. ראי, לא רק שאת לא יכולה להתערב בהחלטות שלנו, ההחלטות של הרשות המחוקקת ושל הממשלה, אלא שאם תעשי זאת, אז יש לי את הכוח להפוך את ההחלטות שלך. אז בשביל מה ללכת לבית המשפט מלכתחילה? עכשיו, השאלה שיותר מדהימה כאן, היא למה לממשלה שהיום נמצאת מרכיבת הקואליציה לעשות את הדבר הזה, אם מחר היא עלולה להיות גם באופוזיציה? הרי השתמשו בנשק הזה נגדה. התשובה האינהרנטית שלי לדבר הזה, אם אני קורא את ההיסטוריה המשפטית נכונה במדינות אחרות, זה שהממשלה הזו רוצה לשנות את כל כללי המשפט, את כל כללי המשטר, כדי שהיא תישאר כאן באופן לא דמוקרטי מהותי, אלא באופן דמוקרטי פורמלי. תמיד תגיד לנו, אבל החוק אומר, אבל אתם עשיתם את החוק. ולכן אני קורא לזה מהפכה משטרית ולא רפורמה משפטית. אבל איך היא תעשה את זה? כלומר, נדמה לי שאנחנו כבר רואים ניצנים, זאת אומרת שהחשש הזה של ביצור השלטון הוא לא איזה חשש היסטרי. אנחנו כבר רואים דיבורים על הזכות לבחור ולהיבחר, האם היא זכות שצריכה להיות מוגנת, על פסילה של מפלגות ערביות, זאת אומרת, החשש שלך, הוא, יש לו על מה להישען. שנים סיפרו לנו על המפעל החוקתי בדמות חוקי היסוד של מדינת ישראל. אחד מעמודי התווך של מדינת ישראל אמור להיות חוק יסוד חקיקה,
שמטרתו להסדיר את היחסים בין כל רשויות השלטון. זה יכולה להיות רפורמה משטרית. בבקשה, בואו נעשה את הדבר הזה, נדון על היחסים. אלא מאי? לא רוצים לעשות את הדבר הזה. כי בכוחו של חוק יסוד חקיקה להגביל את הכוח השלטוני של הכנסת ושל הממשלה, ואת הדבר הזה הם לא רוצים לעשות. אז אומרים, בגץ לא יכול לבטל חוקים, אלא ברוב כמעט מלא. ואם קוראים לחוק הזה חוק יסוד, אז בכלל אי אפשר להפעיל ביקורת שיפוטית. אין בעיה. מהן אמות המידה לכך שקוראים לחוק חוק יסוד? הכנסת מחליטה. אז בעצם זה רק כותרת. ולכן מסרסים את בגץ מלכתחילה. עכשיו, אני לא נגד ביקורת על בית המשפט. אתם גם יכולים להניח כי יש אקדמיה שאינני מסכים עם כל פסק דין של בית המשפט העליון. אבל זו לא השאלה שמטרידה אותי. השאלה שמטרידה אותי היא עצם עצמאותו של בית המשפט העליון. היכולת של השופט לקבל החלטה בלי לחשוב בלילה מה יגיד עליו ראש הממשלה או חבר כנסת אחר שמרכיב את הקואליציה. ואת הדבר הזה רוצים לקחת מבית המשפט העליון. לקחת את הדבר הזה מבית המשפט העליון, לקחת את נשמת אפו. אין יותר בית משפט עליון. לא כדאי להגיע לירושלים. ועדיף לשופטים גם להתפטר במצב דברים כזה. תודה. יפעת, גם את לא ידועה בדיוק בתור מי שאין לה, לא נשמע מפי הביקורת על בית המשפט העליון, ובכל זאת דיברנו קצת במשך השבוע, כך שהרפורמה יושבת על איזשהו סנטימנט ציבורי, שיח של אליטות, של חונטה משפטית, אם תרצו ישראל הראשונה וישראל השנייה, ודיברנו בינינו ואמרנו שצריך להודות ביושר שהסנטימנט הזה יש לו אחיזה מסוימת במציאות, ובכל זאת אני רוצה לשאול אותך האם הרפורמה והמוטיבציה מאחוריה נועדה באמת לענות למקום הזה במציאות שדורש את התיקון, או שיש איזו מוטיבציה אחרת, או שיש סיבה לחשוד שאולי יש מוטיבציה אחרת, בלאו דווקא התיקון החברתי, שנדמה לי שכולנו יכולים להסכים על החשיבות שלו. תודה, תודה עידית ותודה על האכסניה. אז באמת כפי שאמרת נכון, אני חושבת שיש פה שני סנטימנטים אפילו, הייתי אומרת שאני מזהה באופן מובהק, שאנחנו מדברים על... על איזושהי תמיכה משמעותית שיש בחלק לא קטן מהציבור ברפורמה הזאת. מצד אחד, אם אנחנו שומעים את הדברים שמציג פה מוחמד, אנחנו, אין לנו אלא להתפלא על כך שלא כל העם בחוץ ומוחה, כי מוחמד דיבר על בית המשפט ועל מה שמעוללים לו ועל הפגיעה בעצמאות מערכת המשפט, אבל מה שהוא מכוון אליו בסופו של דבר זה כמובן שבכך ניטל הכוח מהאזרחים והאזרחיות להגן על עצמם מפני שרירות השלטון. זה באמת מה שמעניין אותך, וכמובן, ככה במובן הזה אני עושה איזה תרגום נוסף אולי של הדברים, וזה לא שלבית המשפט העליון יש איזו קדושה משל עצמו, אלא אם אנחנו מסתכלים על איזושהי מערכת איזונים ובלמים למול כוחו הרב, הדורסני, אינטרסנטי לפרקים, אפילו לא צריך להיות מרושע, אלא סתם מוטה לאינטרס כזה או אחר של, של השלטון, של הממשלה, ואנחנו באים בתוך הדבר הזה. שמענו אתמול על איזושהי תוכנית לגעת בפנסיות כדי לממן את כל ההבטחות שניתנו פה. למי יפנו אזרחים? זאת אומרת, בסופו של דבר זו שאלה של הגנה עלינו האזרחים. ואז, אם זה המצב, אז אנחנו אין לנו אלא לתהות, איפה כל האזרחים? למה אנחנו רואים שלא כולם בחוץ? ואני חושבת שבהקשר הזה, אכן יש פה איזושהי התלכדות של פצעים מחרובים שיש בתוך החברה הישראלית למול המערכת המשפטית, ואני חושבת שהם משני סוגים. הסוג האחד הוא למול מערכת המשפט כולה. יש איזושהי, אני יכולה להגיד לכם שהייתי בהרבה חוגי בית, במסגרות שבהן אני מדברת על הדברים, ואני פחות מדברת ויותר שומעת. פה זה ככה איזה קהל אנונימי ואנחנו מדברים, ואני שומעת הרבה אנשים מדברים בכלל על זה שהם הלכו לבית המשפט, ועד שנקבע המשפט שלהם, ועד שבסוף היו דיונים, עד שהם הגיעו והגיעו ממש עם חוזה ברור ביד, בית המשפט שלח אותם להתפשר, הם הרגישו שלא נעשה איתם צדק, אנשים שזכו במשפט שלהם, והתיק שלהם קבור בהוצאה לפועל, כי אין להם דרך להיפרע ממי ש... ממי שגזל מהם, למרות שזה ברור שזה מישהו שיכול היה לשלם, דברים כאלה, כל הנושא של איזשהו תסכול מאי ענישה מספקת כפי שהיא נתפסת בעיני הציבור, כלומר יש את המערך הזה
של משפט שהוא בעצם לא מספיק עממי, אם אפשר לקרוא לו כך, אני דיברתי בכמה הקשרים על זה שהמשפט צריך להיות יותר עממי, יותר קשוב למחווים האלה של העם, זה הסנטימנט האחד, והסנטימנט האחר הוא אותו סנטימנט של ישראל הראשונה והשנייה, שפה הוא נוגע יותר לצמרת המשפטית, בעיקר לבית המשפט העליון, אבל לא רק, ושם אנחנו רואים, כן, הומוגניות מאוד משמעותית. אם אנחנו חושבים על ייצוג של אוכלוסיות מוחלשות, היסטורית ומהותית בתוך החברה הישראלית, בוודאי האוכלוסייה הערבית, האוכלוסייה המזרחית, אז יש פה שני סנטימנטים מאוד חזקים בעיניי, שמקשים על אנשים להגיד, אל תיגעו בציפור הנפש הזאת שלנו. זה לא אומר כמובן שהרפורמה נוגעת באיזה משני הסנטימנטים האלה. כלומר, לא רק שזה לא אומר, אנחנו יודעות, כשאנחנו קוראות את התכנים של הרפורמה, שאין להם דבר וחצי דבר עם שני המכאובים האלה, שהם מכאובים אמיתיים בעיניי, וראויים להישמע, ואני מאלה שמשמיעה אותם בהרבה מאוד הקשרים. אז כאן, אם תשאלי אותי, מבחינתי זה איזשהו לקח מאוד משמעותי לנו, ואני מאוד מקווה שהוא לא יילמד עד הקצה, כמובן התקווה והאמונה שלי שבסוף הגזרה הרעה הזאת תתבטל מעל ראשנו, אבל זה לקח מאוד חשוב לנו כחברה, שהחוסן החברתי שלנו והחשיבות של ההזנה לאיך מערכות ומוסדות קשובים או לא קשובים לסנטימנט ציבורי, זה משהו שאנחנו צריכים לקחת אותו בחשבון, גם אם אנחנו מטפחים מערכות מפוארות, כי מערכת המשפט הישראלית בוודאי ברמה הבינלאומית נתפסת כאחת המפוארות והיציבות והחשובות שישנן, והמצליחות שישנן. ואני חושבת שבמובן הזה צריך גם לחשוב על הדברים האלה, וגם איך אנחנו לא מאבדים פה את הקשב לביקורת הזאת, ואת ההזדמנות לעשות את התיקון הזה גם בתוך המתקפה הזאת. שזה אתגר רציני. אבל כשאת מדברת על קשב, את מתכוונת, כי בשיח הציבורי, לא רוצה להגיד הפופוליסטי, אבל מי שפחות בקיא בפרטים המשפטיים, אז השיח אומר, בית המשפט העליון הוא לא מגוון, הם ממנים את עצמם, יש הם כולם שם את שכונת רחביה. אז שאלה אם אנחנו מדברים על הגיוון, כי את הדבר הזה קל לפתור, בלקבוע סטנדרטים של ייצוג הולם. אבל השאלה אם הדברים שלך, נדמה לי שאני שומעת לא רק על ההיבט הטכני של הגיוון, אלא באמת לפסיקה עצמה. נכון, אנחנו מדברים על איזשהו היבט מהותי, אני חושבת שאנשים לא בהכרח יודעים לקחת את זה צעד קדימה, הם תופסים את זה יותר כיש פה מעוז כוח שאנחנו רוצים שיהיה לנו גם חלק במעוז הכוח הזה, אבל הם כן יכולים להבין את זה מתוך מקום של וזה יגן על הזכויות שלנו. תראי, אחת האמירות המוכרות היא איפה היה בגץ בהתנתקות? אז אפשר, יש לנו פלפולים משפטיים מפה ועד להודעה חדשה, למה זה לא קשור? זה בכלל בית המשפט מגיב, בגץ מגיב ודברים מהסוג הזה ולא קובע מדיניות. יש הרבה מאוד הבדלים בין המצב אז והיום, אבל אני כן חושבת שחשוב מאוד לשמוע מה זה משמיע לנו הטענה החוזרת הזאת. שהטענה החוזרת הזאת דווקא אומרת שהציבור כן מזהה את בית המשפט העליון כחזה שאמור להגן עליו, לתת לו איזשהו, להגן על הזכויות שלו שלא ירמסו עד דק בידי השלטון, והסנטימנט הזה הוא איזושהי נקודת התחלה, כי הרבה פעמים בתוך המרחב שאני יושבת בו, זה איזושהי נקודת תסכול דווקא. כן, אנשים אומרים, מה זה קשור? איך אפשר להשוות בכלל את ההתנתקות לזה? ואני אומרת, עזבו את הדבר, את הפלפולים האלה עכשיו. בואו ננסה להיבנות פה מאיזשהו יסוד שכן תופס את בית המשפט כמי שאמור לעשות את זה. ואז אני חושבת שאנחנו מדברות פה על איזושהי מהות של מה אנחנו מצפים, איזה סוג של פרשנות אנחנו יכולים לראות בבית המשפט, הגנה על איזה זכויות בתוך העיסוק שלו, למשל בבניית החוקה הפרשנית שנבנתה בהרבה מובנים למשפט הישראלי, האם הייתה שמה הגנה על זכויות כלכליות חברתיות, דיור, חינוך, בריאות וכיוצא באלה, או יותר הגנה על קניין, על זכויות אזרחיות פוליטיות. בדברים האלה אנחנו יודעים ברמה המחקרית שהתשובה היא שההטיה הייתה הרבה יותר לצד של הזכויות האזרחיות פוליטיות מאשר החברתיות הכלכליות. אבל גם פה אפשר היה לראות בעשור האחרון שינוי. ואני חושבת שלא בכדי אנחנו נתלים בשינוי הזה כדי להגיד, יש פה מהלך של שינוי שגודעים אותו באבו במובן הזה.
אולי בהמשך עוד נצליח לדבר על אוכלוסיות מסוימות שטוענות איפה בית המשפט היה, מעולם לא הגן, מעולם הוא לא הגן עלינו, על ה... אנחנו שומעים את זה הרבה מהחברה החרדית, גם מהחברה הערבית, אולי עוד נצליח להתייחס לזה. פנינה, אנחנו בסוף נמצאים פה בכנס שעוסק בביטחון לאומי, ואני רוצה לדבר איתך על ההשלכות, באמת לא ברמה של סיסמאות, אלא איך הרפורמה והדברים שאנחנו מזהירים, או שחלקנו מזהירים מפניהם, משפיעים על הביטחון הלאומי שלנו. אנחנו כולנו יודעים היום כבר, במסגרת הרחבת הידע שלנו, לדבר על זה שהרפורמה, הפגיעה בעצמאות בית המשפט העליון, תקשה על מדינת ישראל להוטט לעולם ולהגיד לה, אל תתערבו לנו בחקירות פנימיות, ואיך זה ישפיע על חיילים, המילה הג מוזכרת שוב ושוב, ואני אשמח שתתייחסי לזה בהמשך ותגידי אם זה הקצה הקטה או שזה דיבור חצי פופוליסטי, אבל אולי קצת, הרי זה לא משפיע רק במובן של אל מול הקהילה הבינלאומית. יש לנו השפעה של החשש להשפעה של הרפורמה על הביטחון הלאומי ממש, אז זה נכון שאפשר תחת ביטחון לאומי לשים כמעט כל מה שאנחנו רוצות, אבל אני אשמח שתתייחסי להיבטים של הביטחון הלאומי, שהם לאו דווקא כלפי חוץ, שבהם הרפורמה, יש לנו מה להגיד, חבר'ה, היזהרו פה. אז אני רוצה להגיד משהו שמתחבר גם מה שאמרה יפעת, ואני חושבת שאנחנו מדינה שיש בה המון אתגרים של צורך לאזן בין ערכים מתנגשים, יש לנו את הנושא הביטחוני, שכולל הרבה פעמים פגיעה בזכויות, כולל זכות החיים, כן, אבל זכויות ומעצרים וכולי, הרבה צעדים מאוד חזקים מול באמת זכויות אדם. יש לנו את כל הנושא של השליטה בפלסטינים ומעמד השטחים, עם הרבה מאוד סוגיות מאוד סבוכות מבחינה משפטית, שאנחנו רוצים להתנהל שם במקום שהוא שם אותנו עם הרבה מאוד דילמות ערכיות, מוסריות ומשפטיות, בטח מול המשפט הבינלאומי, אבל גם מול המשפט הפנימי, ועדיין אנחנו רוצים לשמר את האופי הדמוקרטי שלנו, ויש לנו את האיזון בין דת ומדינה, ואולי הכל מתמצא באמת בנושא הזה של היהודית ודמוקרטית, יהודית במובן הלאומי והדתי, כן, מול דמוקרטי, במובן הדמוקרטי והליברלי. דיבר אתמול אביחי מנדלבליט על הנושא הליברלי. ואני חושבת שמה שקרה לאורך השנים, בתוך החברה יש גורמים שמושכים לכיוונים שונים, והיה הרבה יותר קל גם לכנסת וגם לממשלה לא להיכנס ולסגור את הדברים האלה בתוך החקיקה, וגם לא בהחלטות ממשלה. זאת אומרת, היה נוח לקבל, בגלל אילוצים פוליטיים, בגלל של הגורמים הדתיים, הלאומיים, היה הרבה יותר כוח לפעמים פוליטי ממה שהאחוז שלהם באוכלוסייה, ואז היה הרבה פעמים, ואני הייתי עדה לזה בתור מי שהייתה בתוך המערכת, הרבה פעמים היה מאוד נוח לממשלה, במקום להיות זה שאומר לא למפלגה החרדית או למפלגה הימנית, של הציונות הימנית לצורך העניין, אני לא חושב שזה דבר נכון לעשות את הצעד הזה, להגיד, אני לא יודע, בוא נראה מה יגיד בית המשפט, ובית המשפט בעצם קיבל את התפקיד הזה, אז רואים כל מה שבית המשפט לקח על עצמו, הוא לא לקח על עצמו, הפילו עליו, כן? בגלל הרצון הזה לא להיכנס לתוך כל העימותים האלה, להמשיך לשמור בלי, שהפוליטיקאים לא יצטרכו להסתבך עם זה, זרקו את הדברים האלה כל הזמן לבית המשפט, ואני הייתי בדיונים שפעם אחרי פעם המדינה ביקשה דחייה, ובית המשפט כל פעם נתן לה דחייה כי הוא לא רצה להכריע, אבל בסוף הרבה פעמים בית המשפט העליון היה זה שעשה את ההכרעה, ונתן את המשקל, בעצם הגן על ההיבט הדמוקרטי והליברלי, שזה מה שרצתה הממשלה באותה עת, אבל היה הרבה יותר נוח להגיד, הנה, בית המשפט הכריח אותנו, כמו שלפעמים אומרים, האמריקאים מכריחים אותנו, כן, על הקפאות וכו'. ועכשיו מה שקרה, זה שאני חושבת שאותו מיעוט, שכל הזמן נבלם בצורה הזאת, והוא נבלם בצורה הזאת, כמו שאני אומרת, בגלל שזה היה נוח לממשלה, שבית המשפט יבלום אותו, עכשיו יש להם כל כך הרבה כוח פוליטי, הם עדיין לא רוב, אבל הכוח הפוליטי שלהם כל כך התעצם, שהם רוצים להוריד את הבלם הזה. והחשש פה האמיתי מבחינתי לביטחון הלאומי, שהביטחון הלאומי, כשאנחנו מסתכלים, היה לנו חוברת לפני כמה שנים, לודי דקל, והיינו צוות שלם על תפיסת הביטחון. ההגדרה של תפיסת הביטחון, גם באסטרטגיה של צהל, היא להגן לא רק על קיומה הפיזי של המדינה, אלא גם הקיומה המהותי של המדינה. וקיומה המהותי זה מה שמעוגן במגילת העצמאות, מדינה יהודית ודמוקרטית. כשאנחנו פוגעים במהות, מורידים את ההגנות על האופי היהודי, או על האופי הדמוקרטי של המדינה, אני חושבת שזה פגיעה בביטחון הלאומי. עכשיו, מעבר לזה,
זה גם מה שמחזיק אותנו, ודיברו על זה כבר הרבה, אז אני לא אחזור על זה, הסולידריות, מה שמחזיק אותנו ביחד עם כל הדעות השונות האלה כחברה, זה אותם ערכים של מגילת העצמאות. אז ברגע שנערער את האיזון הזה, אנחנו גם מערערים על הסולידריות החברתית, על החוסן החברתי, על האמונה בצדקת המטרה, ואז אנחנו מערערים על הכוח של צהל, ואנחנו מפרקים את המדינה מבפנים, וזה סכנה מאוד גדולה לביטחון הלאומי. כי מה? כי אז אנחנו לא נחוש סולידריות ולא נהיה במצב רוח טוב, והמורה, אני מנסה רגע לפרוט את זה, להוריד את זה רגע לקרקע, כי מה יקרה? כי זה מתקשר לסרבנות, לקריאות, מה יקרה כשהסולידריות תתפורר? זה מתחיל מסרבנות, וסרבנות של מילואים, ואולי אחר כך חיילים שלא ירצו להתגייס לכל מיני יחידות, או שלא ירצו לציית לפקודות מסוימות, כי הם לא יאמינו לממשלה ולא יאמינו בצדקת הדרך. הבעיה, הפגיעה הכלכלית, כן, החוסן הכלכלי הוא חלק מהביטחון הלאומי. אם אנחנו עכשיו הופכים להיות מדינה יותר ענייה, אם בלי ההייטק, ההייטק עצמו הוא גם ערך ביטחוני, כן, אבל מעבר לזה, העניין הכלכלי הוא מאוד קריטי לביטחון הלאומי. פגיעה ביחסים ארצות הברית, שדובר כאן כמה פעמים עם הערכים המשותפים, זה פגיעה בביטחון הלאומי. וגם, אפרופו הפאנל הקודם שהיה לנו כאן, יש לנו כאן מיעוטים, מעבר היום למיעוט היהודי, של לעומת הרוב, המיעוט הערבי למשל, חלק מהיכולת שלא להתנהל בה, באמת במדינה היהודית, זה לא קל, כן, עם אופי יהודי, זה היכולת שיש לו זכויות, ושגם יש לו לאן לפנות לבית המשפט, שידאג לזכויות שלו. אנחנו מורידים גם את הדבר הזה ומכשירים, ואולי גם תהיה חקיקה שתפגע ממש בזכויות, אנחנו ממש דוחקים את המיעוט הערבי לעבר... אופציות לא של יישוב בבית משפט, אלא יישוב ברחוב ובעוד אלימות לאומנית, לא רק פלילית. אז אנחנו מפרקים גם את הרקמה הזאת, ולכן מעבר לעובדה שאם אנחנו גם פותחים פתח לשחיתות, למינויים לא ראויים, למינויים לא מקצועיים, אנחנו רואים מה קורה ברוסיה, חלק מהכישלון של הצבא הרוסי זה שהם ישלחו אותם לשם עם ציוד לקוי. למה יש להם ציוד לקוי? כי זה חברים מושחתים של פוטין שרימו שם ושלחו ציוד לקוי. אז כשיש מדינה מושחתת מגיעים גם לזה, אז אפילו פגיעה ברמת הציוד גם יכולה להיות חלק מהעתיד. תודה. מוחמד, אנחנו... תודה. בשיחה שקיימנו לקראת הכנס, דיברנו ככה שכל הסיפור על הרפורמה התחיל מהשיח על פסקת ההתגברות, ואיכשהו במהלך השבועות הסיפור של פסקת ההתגברות קצת נדחק, ומה שנהיה במרכז זה באמת הוועדה לבחירת שופטים. עכשיו, אני חושבת שלא סתם זה התחיל סביב פסקת ההתגברות, כי הסנטימנט הציבורי שהמבקשי הרפורמה ביקשו לאמץ, זה סנטימנט של בית המשפט אקטיביסטי מדי. הוא לא נבחר, והוא מתגבר על החלטות של דרג מדיני נבחר. אז קודם כל, אני רוצה לשאול אותך אם באמת יש ממש בטענה הזאת שבית המשפט הוא אקטיביסטי, או אקטיביסטי מדי. וגם, אנחנו, מכיוון שגם הזמן דוחק, אז אני כבר אכניס את השאלה הנוספת לאותה שאלה. דיברת ככה, קצת בהתרגשות, אני חושבת, קודם, על, על, על רגע האמת, שאמרת, אולי השופטים, אני מצפה מהם גם להתפטר. אז מה זה הקו הזה? מתי, מה מבחינתך המקום הזה שאתה אומר, פה אני חושב שצריך לשים את המפתחות על השולחן? השופטים לא ממנים את עצמם, ובשביל זה אתם לא צריכים אותי פה. אתם רק צריכים לקרוא את החוק שהמחוקק כתב אותו, ולראות שיש ועדה שהמחוקק קבע אותה, שמי שעומד בראשה זה שר המשפטים, יש שני שרים שזה הקואליציה, שני חברי כנסת שהם גם מהקואליציה, ושלושה שופטי עליון כולל הנשיאה, ושני נציגים של לשכת עורכי הדין. אז הסיפור הזה, פייק ניוז, ואפשר לשנן אותו השכם והערב, והוא לא ישנה את העובדה, כיוון שיש אנשים שמתפתפים כל שני וחמישי, שכאילו השופטים ממנים את עצמם. אבל אני רוצה לצטט לכם שופט אחד, שאתם, אני מניח שאתם מכירים אותו אחרי שאני אגיד את הציטטה, כל הקהל יגיד את שמו. הוא קבע כך, במשטרנו הקונסטיטוציוני, הזכות החוקתית לחופש ביטוי היא תנאי יסוד לדמוקרטיה. לשופט הזה לא קראו אהרון ברק, קראו שמעון אגרנט בשנת 1951. לא היה לו חוק יסוד, השפיטה, לא היה לו חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, לא היה לו שום דבר אחר חוץ ממגילת העצמאות. אני לא ראיתי עוד מדינה דמוקרטית אחת שמתביישת במגילת העצמאות שלה. אני לא מצליח להבין את הדבר הזה. יש מסמך מכונן במדינת ישראל. אילו היה ניתן עכשיו, הייתי לובש את המסמך הזה על כתפיי כגלימה ומתנוסס בה.
המסמך הזה בנוי ושזור לתלפיות, הוא כתוב בצורה כל כך טובה, הוא פונה לכל חלקי מדינת ישראל, לכל שבטי מדינת ישראל, והוא מבקש מכולם להיות אזרחים שווים, לבנות את הבניין החדש הזה לאלה ולאלה. אז השופטים של בית המשפט העליון התחילו להתערב בכוח השלטוני כבר מפסק הדין הראשון, בגץ 1/48, עוד לפני אהרון ברק. וגם בעידן של מורנו ורבנו, לפחות שלי, פרופסור אהרון ברק, יש את מאיר שמגר, ויש את דליה דורנר, ויש את יצחק זמיר, אי אפשר לתלות הכל עליו. הבעיה היא, וחברתי התייחסה לכך, המחוקק לא רוצה לחוקק, והממשלה לא רוצה לקבל החלטות קשות, והיא רוצה שבית המשפט יכשיר את השרץ. אז הם רצו ב-99 שבגץ יכשיר עינויים. בגץ אמר, תעשו חוק, בבקשה. אמרו, נעשה חוק, חוק שירות ביטחון כללי בשנת 2000. כתבו שם שמותר להשתמש בכוח פיזי מתון או לא מתון? לא, כי יש דברים שלא כותבים. כעסו על בגץ שאפשר לסמיר כעדן לגור בקציר. אמרו, נעשה חוק עוקף בגץ. הלכו ותקנו את פקודת העקודות השיתופיות כדי כביכול לאפשר לוועדות הקבלה לא לקבל אנשים כמו סמיר כעדן. אבל מה עשו? הוסיפו עוד סעיף ואמרו, אסור לוועדת הקבלה להפנות על רקע אתני, דתי, לאומי וכיוצא בזה. כלומר, יצאו את העוקץ. אני לא הייתי רוצה לראות את המצב הזה שבו שופטי בית המשפט העליון קמים מהכיסאות שלהם, יורדים עם מגלימות לרחובות. אני חושב שזה צעד דרמטי ביותר, וטוב אם הוא לא יקרה, אבל טוב לשמר אותו כאמצעי אחרון. אבל היום שבו החקיקה הזו, אם וכאשר היא תהפוך לחוקים, עדיף שכבר אז שופטי בית המשפט העליון יקומו מכיסאותיהם, משום שהחלופה היא שתוגשנה עתירות לבית המשפט, או אז בית המשפט יכריז על החוקים האלה בצורה כזו או אחרת כבלתי חוקתיים, ואז נראה את מה שכולנו, כולנו, משמאל ומימין, ערבים ויהודים, לא רוצים לראות. ששוטרים ואנשי הביטחון מקבלים צווים סותרים. מצד אחד מהממשלה, מצד שני מבית המשפט, והם אמורים לקבל החלטה באיזה צד להיות. אנחנו צריכים כולנו להיות ישראלים. תודה. תודה. אנחנו תכף צריכים, אנחנו לפנות את הכיסאות שלנו, אז יפעת, ממש ממש בקצרה, אנחנו הרי יודעים למה אנחנו, מגילת העצמאות לא משמשת, פשוט כי היא מנחה אותנו לנהוג בשוויון, המילה שוויון מוזכרת בה, וזה מה שמאיים היום, מופרך ככל שזה ישמע. האם מדינת ישראל צריכה להגן את עקרון השוויון במסמכי היסוד שלה? עקרון השוויון מעוגן בשני חוקי היסוד שהיו חלק או החלק המכונן בסופו של דבר של החוקה בישראל, וזה חוק יסוד כבוד האדם וחירותו וחוק יסוד חופש העיסוק. זה נעשה לאחר שהחוקים האלה כבר חוקקו פעם אחת. זה היה בתיקון לחוקים האלה, שגם הוא נעשה תחת כנסת, גם החוקים עצמם חוקקו תחת כנסת שהממשלה ששלטה בה הייתה של הליכוד. גם התיקון שאמר שיש לפרש את החוקים האלה ברוח ערכי מגילת העצמאות, הוא נעשה על ידי הליכוד, ואני חושבת שאין לנו יותר מהאנקדוטות הכמעט בנאליות האלה, בוודאי למשפטנים כמותנו, שאני יודעת, משננים את ה... לפעמים אני רוצה לומר, לכו תקראו את החוקים האלה, הם כל כך קצרים, כל כך פשוטים, מוזכרת בהם מגילת העצמאות כתיקון, כלומר לא הספיק העיגון של כל זכויות היסוד האלה, אלא היה צורך להוסיף אמירה שמפנה מפורשות למגילת העצמאות. מגילת העצמאות כבר מעוגנת ומוגנת בתוך חקיקת היסוד הישראלית, ולכן זה שינוי משטרי. לכן. תודה. אנחנו מסמנים לי לסמן פנינה מילה לסיום, השעון מולך. אני חושבת באמת, דיברת גם כלפי חוץ, גם כלפי פנים, אנחנו באים עם מערכות, כן, צבאיות של אסטרטגיות. כשעושים מהלך, מסתכלים על היתרונות והחסרונות, ממשלה אחראית, אומרת מה אני מרוויחה, מה אני מפסידה. במהלך הזה, רק מפסידה. מי שמפסידה זה מדינת ישראל, אזרחי ישראל, פשוט התנהלות שהיא פוגעת בביטחון הלאומי, באחדות הלאומית, ופשוט אין הסבר חוץ מבאמת... שמעדיפים פה אינטרסים צרים, פוליטיים, על טובת המדינה, ואני מאוד מקווה שהם יחזרו בהם מהמהלך הזה. תודה רבה לשלושתכם, תודה רבה על ההקשבה.